הנה אתה. היי! מה העניינים? רגע, אני מקליטה פה. אנחנו ממש בכניסה של הכנסת, אנחנו בזמנים מאוד מאוד מרגשים, ממש. בשביל לתמצת את זה בצורה מאוד מאוד מעניינת, מאחורי יש חברי כנסת שפשוט עושים את העבודה שלהם. וחבר כנסת שעושה את העבודה שלו, חלק מהעבודה שלו זה לבקר את הממשלה. מה זה אומר לבקר את הממשלה? לא את השרים, לא רק את השרים, אלא את הפקידים במשרדים של הממשלה, אלו שבאים וקובעים, אלה שאף אחד לא בחר בהם, אבל הם עובדי מדינה. לקרוא להם ולראות מה קורה. ומה שהם עשו זה דבר ענק, הם הוציאו מכתב רשמי, 20 חברי כנסת הוציאו מכתב רשמי בהובלתו של אריאל קלנר, שבא וקורא קריאה מאוד משמעותית, והיא שישראל, קריאה שישראל תפרוש מארגון הבריאות העולמי. וואו! קריאה שקוראת לפרוש מארגון הבריאות העולמי. איזה התרגשות. מה שגרם לדבר הזה להיות, בעצם ארצות הברית, בכניסה של דונלד טראמפ לממשל, הוא החליט שהוא יוצא מארגון הבריאות העולמי. פשוט החליט שהוא יוצא ממנו. עכשיו, הסיבות שהוא החליט שהוא יוצא, הוא כבר עשה את זה בזמנו, זה הנושא של הכלכלה ככה, שבאמת ארצות הברית משלמת הרבה, הנושא הגיאופוליטי עם סין, הנושא של הביקורת כל כך גדולה על מה שהיה בקורונה בארצות הברית, וגם על הרפורמות שהארגון עושה. אז ארצות הברית, זהו, התחילה תהליך הפרישה שלוקח שנה, ואז עוד מדינות מצטרפות, ויש שם דיונים. למשל, ארגנטינה. גם ארגנטינה יצאה. ממש, נשיא ארגנטינה, חוויאר מיילי, פשוט החליט גם לצאת ולהצטרף לארצות הברית, וזה מדהים. גם עכשיו באיטליה מתחיל שם כל מיני דיונים מסגן יושב ראש הממשלה שם, וגם בהונגריה ועוד מדינות דנות בזה, וזה באמת אנחנו בעיתות מאוד מאוד מעניינות שדיונים גם בפרלמנטים וגם בממשלות, ואין מה לעשות, גם החברים בישראל זהו את זה. בישראל, אגב, אחד הדברים המעניינים ביותר, זה הנושא האנטישמי. זאת אומרת, הארגון פשוט ייצר תעמולה חסרת תקדים ספציפית נגד ישראל, הוא פשוט תקף כל מה שקשור להסברה ישראלית, הוא עשה כל מיני דברים. אחד הדברים שהוא עשה, הוא פשוט לקח נתונים מבתי החולים בעזה, של החמאס, שהחמאס פרסם, והוא פשוט פרסם אותם כנתונים רסמיים לכל דבר. עכשיו, אלה נתונים מסולפים לחלוטין, שהשפיעו לאום ועל עוד מדינות. עושה עוד דברים, כמו למשל תעמולה של פיגועים בעזה שלא ישראל עשתה, והוא ייחס את זה לישראל בדברים שלו. הוא לא עשה שום דבר למען החזרת החטופים, ואחד הדברים הכי חמורים זה, הוא עושה כל שנה בכנס השנתי שלו, פשוט תעמולה דרך פגישות מיוחדות נגד ישראל. זה בלתי נתפס, וזה הזמן להגיד לא. פשוט להגיד לא. זהו, אני גם רוצה להוסיף, וזה לא הנתון היחידי שהוא פרסם, שהוא לא נכון. לא רק בגלל הקונפליקט בישראל עם הפלסטינאים, עם עזה, כן. אני רוצה לצרף למפגש הזה בן אדם שמאוד יקר לליבי, חבר וקולגה, לא רק שלי, אלא של ממש עם ישראל. הבחור הזה, שמו אלפרד שוורץ, עורך דין, לנושא משפט בינלאומי פומבי, אחריות מדינה וזכויות אדם, אלו כל הנושאים בערך העיקריים שנוגעים לארגון הבריאות העולמי, והוא פשוט יושב ימים הלילות, חוקר, מבין, לא רק את המסמכים, לא רק את החוקה של הארגון והתקנות, אלא ממש מבין ככה את כל המכלול שלו ברמת עומק. הוא גם ייצג את ישראל בכנס הבינלאומי בג'נבה בזמן שהיה את הארגון, אז עם עוד מדינות שהיו שם, כמו למשל ארצות הברית, גרמניה, איטליה, ממש, היו שם קבוצה של מדינות, גם אפריקה, נכון, אז נסענו לג'נבה, פיליפ קרוזה משוויץ, עורך דין פיליפ קרוזה היקר עשה את זה, חבר וקולגה, וככה, הנה, יש פה קשרים בינלאומיים מאוד מעניינים בנושא הזה, יש לנו פה מחנה משותף, והמטרה היא לצאת מההצהרה הזאת. עורך דין אלפרד שוורץ, תודה, ומה שהוא עושה בעצם הוא, כן. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? אני בסדר, מה היית רוצה לדעת? אני אוסיף קודם כל למה שיונתן אמר. כן. ארגון הבריאות העולמי אפילו לא טרח לבקר את החטופים במהלך שנה וחצי. וואו. עכשיו, אם יש שני ארגונים שהיית מצפה מהם
זה ארגון הבריאות העולמי והצלב האדום. זה שני הארגונים שהיית מצפה שיעשו מאמץ לבקר אותם. כלום, אפס. אז זאת דוגמה אחת. מעבר לזה, אני יכול לתת לך רשימה שלמה של דברים שהם היו צריכים לעשות ולא עשו, ורשימה שלמה של דברים שהם רוצים לעשות ואסור לנו לאפשר להם לעשות. זה רק בא להראות שהם כן לוקחים צדדים, הם כן יש להם העדפה מסוימת, הם לא באים בשביל הטוב של כולם. ברור. חד משמעית. יש להם העדפה ברורה, לא מסוימת, העדפה ברורה. והם גם כנועים וגם בונים את הנרטיב של הצדדים האחרים. והם גם בונים בצורה שבה הם רוצים לנסח דברים, הם גם בונים את התשתית לטיעונים בעתיד שיוכלו להפנות נגדנו. אוקיי? עכשיו, אם את רוצה דוגמה, אז אני יכול לתת לך דוגמה. מעבר לכך שהם מקיימים דיונים שעניינם רק ישראל, הם החליטו להתערב בנושאים שקשורים במה קורה בזמן מגפה בענייני הפסקת אש. עכשיו, מה זה אומר? הם מכינים את התשתית לכך שבבוא היום ובבוא עת שיראה להם, יוכלו להתערב ולטעון שמדינת ישראל צריכה לעשות הפסקת אש, בין אם זה מתאים לה או לא מתאים לה, ולדרוש שמדינת ישראל תעשה מאמץ להפסקת אש. אגב, אני בעניין הזה של הניסוחים שלהם אמרתי, אין שום בעיה, זה מה שאתם רוצים, רק תכניסו עוד מילה אחת. המילה צריכה להיות שתמשיך, כי הרי מדינת ישראל תמיד עושה מאמץ להפסקת אש. אבל כשאתם מנסחים את זה כמו שאתם מנסחים את זה, זה כאילו המדינה לא עושה מאמץ להפסקת אש, ואתם רוצים לטעון שהמדינה צריכה לעשות מה שהיא לא עושה. והנה אני אומר לכם, תנסחו, תכתבו מה שאתם רוצים, רק מה? בניסוח הנכון. תכתבו, המדינה צריכה להמשיך. מה המשמעות? המשמעות היא שהמדינה כבר עושה מאמץ, ושהיא לא תפסיק לעשות את המאמץ. זה עולם ומלואו שעומד מאחורי המילה הזאת, סתם כדוגמה על הדרך. כן, וזה יכול לעשות באמת הכרעה ענקית, אם נמצא איזשהו מצב חירום אמיתי, חס וחלילה מלחמה, זה פה עניין של חיים ומוות, גם לא רק מבחינת הבריאות, מבחינה של דברים אחרים כמו מצב ביטחוני. נכון, נכון. אז אם אתם אומרים שמדינת ישראל לא תפסיק לעשות את המאמצים בגלל מצב חירום או בגלל מגפה או בגלל... אז זה בסדר, אתם מכירים בעובדה שהמדינה עושה מאמץ בכל מקרה. אם אתם לא מכירים בכך שהמדינה עושה מאמץ בכל מקרה, אתם מייצרים מצב שבו יש תשתית לבוא ולדרוש מהמדינה לעשות מאמצים שהיא לא עושה. וזה עניין עקרוני. כן, תודה לך. אנחנו צריכים להיכנס? לא, זה בסדר, אנחנו ממשיכים, תודה לך. יש פה את משמר הכנסת שהוא באמת, כן, הוא איתנו, מקסימים, ממש, הם אבירי ישראל. להוסיף לדבריכם, גם עד עכשיו היה לכם הישג ענקי, אתם הצלחתם להעביר הצעת חוק בכנסת, שהייתה, כן, שעדיין נמצאת כאילו במליאה, אבל עכשיו אנחנו אפילו הגענו לצעד אחד הרבה יותר מכריע וחשוב, של ללכת בעקבות ארצות הברית, ובאמת להוציא את ישראל מארגון הבריאות העולמי, זה מרגש. נכון, נכון מאוד, כי זה באמת לבוא ולהבין שמה שהארגון הזה עשה, ואיך שהוא מתנהל כיום, וכל כך הרבה דברים, כי באמת זה הרבה זמן לבוא ולדון, כי אף אחד לא באמת מבין ומכיר כמה מורכבויות יש שם. גם אגב, מי שעובד שם גם לא, וגם מי שבמדינה, וכל הרעיון זה לבוא, לפתוח, לדבר על זה, להכיר את זה, ולהבין מה זה, כי זה ממש נושא של אחריות של מדינה, זה לא רק של ישראל, של כל מדינה. כל מדינה להבין, יש פה ארגון, שהוא מועדון, מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? איך אנחנו עומדים מול המועדון הזה, ברגע שהוא מחליט דברים שהם לא מתאימים לכל נושאים שקשורים לזכויות אדם, לכלכלה, לניהול, זה פשוט ככה. אבל לשמחתי אנחנו בשלב שיש הרבה מאוד הצלחות. זמנים מרגשים. בדיוק בכניסה, רגע. זהו, אז ככה נראית הכנסת מבפנים, זה כיף להיות כאן.
זה כיף להיות בכניסה של הכנסת, ללוות אתכם ככה בשידור. זה באמת מקום מאוד מיוחד לפרלמנט הישראלי, ובאמת אחת המטרות שלנו זה לבוא ולהזכיר למקבלי החלטות את הכוח שלהם, כי אם הם כרגע לא יבואו ויבקרו את המהלכים של הארגון, אז אף אחד אחר לא יעשה את זה. אף אחד לא יעשה את זה, זה התפקיד שלהם. התפקיד שלהם יש איזושהי בעיה, לבוא ולקרוא לדיון ולשאול שאלות. ומי שעושה את התפקיד חייב לתת תשובות. וזה מה שאנחנו בעצם עושים. יש פה הרבה מאוד בעיות, המון בעיות עם הארגון הזה. באמת זמנים מרגשים לחיות בהם עכשיו, בזכותך גם יונתן. הרבה מאוד אנשים, כמו אלפרד, כמו איידי, וכמו באמת צוות מדהים של אנשים שפנים מהזמן שלהם. ממש, כולנו, ממש, יש קובץ אנשים שלוקחים איזשהו סכום סמלי עבור העבודה שלהם, וזה באמת עבודה מקצועית ברמה גבוהה, אבל עבודה שלי בהתנדבות מלאה, מהכיס האישי שלי, גם של אלפרד, גם ממש, אנחנו עושים את זה בשביל להוציא אותנו מההצהרה הזאת, כזה. זה מה שמעניין אותנו, גם אם מישהו אחר יוציא אותנו מההצהרה הזאת, מה טוב, פשוט הבנו שאף אחד לא עושה את זה, אז אמרנו, טוב, נעשה. ומן הסתם גם את שלי, היכולת שלך לבוא ולפתוח עמדת שידור ככה ביום כזה וללוות אותנו סביב כזה נושא שקשור לכולנו, אבל אף אחד לא מדבר על זה. זה כל כך חשוב הערוץ הזה, שיש לך את היכולת לבוא ולפתוח ולהעלות נושאים כאלו שממש קשורים לא רק לנו, גם לילדים שלנו, ואיך החיים שלנו יראו. מי רוצה שסוכנות של האו"ם תנהל את המדינה? כן, בדיוק. או תשפיע? אף אחד. אף אחד. אם עכשיו הייתה מליאת פרלמנט, בפרלמנט, כן, בפרלמנט, כל הכנסת, או כל פרלמנט בעולם, היה מצביע שסוכנות של האו"ם תנהל אותו? זה נשמע הגיוני? ברור שלא, אף אחד לא רוצה שגוף חיצוני שלא חייב לא דין ולא חשבון המדינה ינהל את המדינה. אף אחד. לא נבחר גם, לא נבחר בבייסיק, right, כן. נכון, נכון. ולכן צריך להביא את המורכבויות, כי ההסכמים האלו מחייבים, יש שם כל מיני סעיפים, אלפרד יכול גם להסביר את זה ברמה הרבה יותר טובה ממני, כמו הוא רוצה להקים רשות במדינה, לקבוע, אני רוצה להקים רשות כאילו לאומית, אבל במדינה שלך, לקבוע מה הסמכויות של הרשות הזאת, למשל. יש שם סעיפים שיכול להשפיע על החקיקה הפנים מדינתית, יש שם סמכויות למזכ"ל ארגון הבריאות העולמי, הוא יוכל להגדיר מצב חירום. רגע, אז מה אתם עושים היום? אנחנו גם לקראת פה פגישות חשובות שנקבעו. אחת המטרות החשובות של הסרטון הזה זה לבוא ולעודד עוד מדינות, עוד אנשים. בהחלט, וגם הוידאו הזה יהיה מתורגם, we're going to translate this video to English as well. אני חייב. לא, הכל בסדר. אני מתנצל שאני קוטע לכם את השיחה הזאת. תענוג לדבר איתך לסכם משהו מאוד משמעותי, זה זמנים וחלון הזדמנות שאפשר להשפיע. יש עד 19 ליולי 2025 ואחרי זה זהו, הארגון משנה את התקנות שלו. זה הזמן בכל מדינה, זה לא משנה באירופה, באסיה, לא משנה, כל מדינה בעולם, שאנשים יפנו לפרלמנט שלהם, ויוכלו להסביר להם, יכולים ליצור איתנו קשר עם כל אחד, לבוא ופשוט להשפיע. זה יש להם כוח, לכל אחד יש כוח ענק, להתארגן, ללמוד, יש את כל המידע, ואנחנו מחזקים אתכם. אני צריך לזוז. תודה לכם, תודה רבה. להתראות. תודה רבה. תענוג, נדבר. ביי ביי, תודה לכם. להתראות בינתיים. Okay. Thoughts? I would love to hear your thoughts about this interview. It was Yonatan Segel. Alfred Schwartz is another lawyer, is a member of the group Israel Exit the World Health Organization. And they're in the Knesset right now. Again, every time I interview Yonatan, it's happening in the Knesset. He's always busy. And it's incredible. It's seriously holy work because he's doing it all out of his own time, totally voluntarily. And also when I'm going to publish this video later on, I will add some links to how you can support him if you want to support him, you want to support this group and their amazing mission. And honestly, it's even like with regardless of what the outcome is going to be, it's a huge success story in my opinion because it just comes to show that nothing is too big or too scary. You can face anything you ever want if you only put your mind into it. And even a huge monster like the World Health Organization, like a monstrous
organization like that, you know, in that scale. Private people are doing this. It's not only the members of the Knesset that signed this call to exit the World Health Organization. It started from citizens, just, you know, plain civilians that wanted to change and have a better future for themselves or for their children and other generations. They did it, and huge shout out to all the people involved: Jonathan Segev, Heidi Moses, Alfred Schwartz, the Israel Exit the World Health Organization. Such an amazing, amazing group of people. Incredibly inspiring. I'm so lucky to have met them and to know people like them. And with a lot of excitement, as you can see, I will end this broadcast. Thank you so much for joining me, and I will see you in the next one. Bye.